דין על סיבדלי 19 קליעים באילן תברה וחבל על הצוואר של קשה ומולה מצוקה נפשית של יהודה ביאדגה זה הקוד כאב של יוסף סלמסה חוסר צדק על סולומון טרפה בלי צלם אנוש על סולומון דקה ומי יחזיר את יאיר מלגמו איך נשכח לאן הולכים ומאיפה באנו כל האמת על אהרון מקונן והפליטת כדור על ידי רפאל ללא מלחמה מודעים לצפי היחיד שחי זה מנגיסטו